בשנים האחרונות יותר ויותר חרדים פונים ללימודים אקדמיים ושואפים למצוינות במטרה להשתלב בשוק העבודה. קורה לי הרבה שאנשים פונים אליי ושואלים אותי מה אתה אומר, כדאי לנו לבוא ללמוד באוניברסיטה, כדאי לנו לבוא ללמוד משפטים. בחלק גדול מן המקרים מדובר בגברים המגיעים מישיבות ובנשים המגיעות מהסמינרים, והם חוששים מהקושי להשתלב בסביבת הלימודים באוניברסיטה. אנחנו מבינים שהמעבר מעולם הישיבה לעולם אוניברסיטה הוא לא מעבר קל. אוניברסיטת בר אילן, שהיא מהגדולות והמובילות בישראל, נוסתה במטרה לשלב מצוינות אקדמית עם סביבת לימודים יהודית ורוחנית ברמה הגבוהה ביותר. אני חושב שאוניברסיטת בר אילן יכולה להיות מקום ראוי לציבור החרדי ללמוד בו. יש לנו כאן הווי דתי בתחומים שונים. קודם כל, יש מניינים סביב השעון, בבוקר, בזמן תפילת מנחה, בפקולטאות השונות, במקומות שונים, לימוד דף יומי בבוקר. המכון הגבוה לתורה הוא למעשה בית מדרש, ישיבה בתוך האוניברסיטה. אם זה נשמע למישהו משונה, יכול להיות שזה משונה, אבל אצלנו בבר אילן זה הדבר הטבעי. כל תלמיד מנתב את הזמן שלו בין מה שקורה באקדמיה לבין שעות הפנאי שאותם הוא בעצם יכול למצות כאן. אנחנו כאן בשבילכם, ממש מהטלפון הראשון שאתם מתקשרים, לברר ולשאול את השאלות הכי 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 בסיסיות. מה זו אקדמיה? מה אני יכול ללמוד פה? האם אני יכול להתקבל? בכל השלב הראשוני הזה של תהליך הקבלה, אנחנו איתכם. אנחנו מייעצים לכם, אנחנו מלווים אתכם. וכשאתם מתקבלים כבר לתוך התואר, אנחנו כמובן ממשיכים איתכם הלאה. שמי אשר, אני סטודנט בשנה ג' בפקולטה למשפטים באוניברסיטת בר אילן. נולדתי וגדלתי בירושלים. לאחר מכן למדתי בישיבות, שהאחרונה שבהן הייתה ישיבת מיר. בחרתי לבוא ללמוד באוניברסיטת בר אילן, למרות שיש קמפוסים חרדים. זו הייתה החלטה קצת קשה. בחרתי לבוא ללמוד פה, שכאן, דבר ראשון, זו הפקולטה ברמה אקדמית מאוד גבוהה, ברמה מקצועית מאוד גבוהה, שיש לה אחוזי השמה של למעלה מ-99%, אם אני זוכר נכון. וידעתי שלא יהיה לי כל קושי להשתלב בשוק העבודה לאחר הלימודים כאן. באוניברסיטה קיים מערך העומד לרשות האוכלוסייה החרדית ומסייע בכל שלבי ההרשמה והקבלה על הלימודים. אני בוגרת סמינר חרדי בתל אביב. הגעתי למכינה הקדם האקדמית בלי תעודת בגרות או בלי כל רקע במתמטיקה, ובמכינה אני השלמתי את כל מה שהיה דרוש לי בשביל התואר של מדעי המחשב. באתי לבר אילן כי ידעתי שבתור אישה חרדית יש לי את הליווי המתאים לי לכל מה שאני צריכה, בין אם זה שיעורי עזר פרטיים, קורסים מוזלים. בואו נכיר את הצוות האקדמי והמנהלי שילווה אתכם בשנות הלימודים בבר אילן. הפקולטה למשפטים באוניברסיטת בר אילן היא דורגה לאחרונה בין 100 הפקולטות הכי טובות בעולם, בדירוג של שנגחאי. וזו פקולטה שגם מוצאת את הגשר האמיתי אל המורשת ישראל, כי אצלנו לומדים הרבה מאוד קורסים בדיני ישראל, במה שנקרא במשפט עברי. אצלנו בפקולטה אתם לא תלמדו אצל המרצים שקראו את המאמרים הכי חשובים בתחום, אלא אצל אלו שכתבו את המאמרים הכי חשובים בתחום. אני חושב שבבר אילן אפשר ללמוד מדע טהור, מדע אמיתי, מדע שאין בו שום סתירה ושום כפירה, כי במדע אמיתי אין סתירה ואין כפירה. כל הכפירה והסתירה זה הכל טעויות מדעיות. זה מאוד חשוב לנו להביא לאוניברסיטה סטודנטים חרדים. ואנחנו עושים ממש מאמצים גדולים גם כדי להביא אותם, גם כדי לעזור להם בזמן שנמצאים.